אני שואל אותך, שאני הכוונה, את אומרת לי כן. ליקול, שומעת את הצפצוף. את שולפת את האקדח, שתי כדורים לכל מטרה. ליקול. זה אקדח אמיתי ביד של שני כהן, הכדורים חיים לגמרי. אם נעט את התמונה, גם אתם תראו. וזה לא סתם אקדח ביד של שני, היא באמת מתרגשת בימים האלה במיוחד. עכשיו כולם יפים ופוטוגנים ומחייכים למצלמות. אני גיד מדברת עלייך? מה אמרת? מה אמרת? אני לא רוצה להביך אותך. אז תסיימי, אני מקשיבה. שני ומילי החברות הכי טובות, כן? זה כבר... אנחנו כבר ברמת המשפחה. החברים מארץ נהדרת באו לחייך עם החברה שמשודרת עכשיו אחריהם, ליאת הרלב וזרחוביץ', רועי בר נתן והחברים מירי מסיקה ויאלה בקסיס. עופר שכטר וגל אוחובסקי, הכוכבות הראשיות, בעיקר שני, בחודש שישי, מנסות לא ליפול מהרגליים בבחורה. אני רואה שעזרת אומץ לבוא עם עקבים לא קטנים ולא עבים. אמא שלי אמרה לי, שני, הכי חשוב שיהיה לך נוח. ואמרתי לה, אמא, חד משמעית לא. כל הנוצץ הזה בדיוק ההפך ממה שהיה בחורף ההוא בצילומים. זה כנראה הכי רחוק מהוליווד, שתי עלובות, מוקדם בבוקר עם בקבוקי מים חמים, מאוחים, מאולתרים, לשמור על חום הגוף. זה הייטק, המצאה ישראלית. יש לזה אפליקציה. חייבת להביא את זה להוליווד. צריכה להביא את זה לארצות הברית, שיעורי חופים. והבקבוק נמס. איפה בעלך? בעבודה. בעבודה? כבר יומיים הוא לא עונה לטלפונים. אמא! בסדרה שיצרה רותי רודנר וכבר עשינו את הגילוי הנאות, ובימה הילד מנחמי, מילי, היא אישה מפונקת שמגלה יום אחד שבעלה נעלם. תשיג לי אותו. הוא השאיר אותי בלי כסף, בלי אוטו, כלב על עמוד חשמל. כלב על עמוד חשמל? אני לא מבינה, אתם לא שמתם לב שהוא לא פה? שני העוזרת שלו במשרד החקירות, שגם ניהלה איתו רומן, יוצאת איתה לחפש את האיש שכנראה בגד בשתיהן. הן נאלצות לקחת את העניינים לידיים כדי להתפרנס. תעצור. זה בעלך. ומפצחות תעלומות בלשיות. שחט אותה ויצא ככה מהארץ, ביחדה שלה. אבי קלאסי. וכאן מתחבר עניין האקדח. שתיכם משתמשות באקדחים בסדרה? מותר לספר? נראה לך, זה גיא פינס, זה בעלה של רוצה. את רואה את הנקודה הזאת, היא צריכה להיות פה באמצע, ואת מכוונת ויורם. אז אם אני מעצבנת אותך ברעיון, את יכולה לראות בי? יורה בך. עשרה כאלה קטנים. קצת פספס אותך, אה? בחיים לא הייתי יכולה לעשות. אני הייתי משאר כיתה אשבוי, אוקיי? ואקשן! מלצר! על הסט נרקמה חברות שהן לא רוצות שתיגמר, אבל זה לא אומר שהן חושבות אותו דבר על החיים. יום אחד גילינו באותו יום שהנהג מונית אחר שאל כל אחת מאיתנו מה זה, אז אני אמרתי לו, זה דרמה. אני אמרתי לי, לא, זה קומדיה. ואז צחקנו שכל אחת לוקחת את מה שחסר לה עכשיו ומנכסת אותו לעצמה. מה זה, מה את עושה? זה הכי טעים. קשה הרבה יותר בריא. פחות בצק, יותר גמי. וזו לא חברות פשוטה. מילי, שעזבה את ישראל כבר לפני 24 שנים, חיה היום בבית כפרי במדינת ניו יורק, עם בעלה זוכה האוסקר צ'ארלס רנדולף. מילי, אני אוהב אותך. ורגע אחרי הבחורה הנוצצת שלהם, מילי כבר חזרה הביתה לשם, שני נשארה פה, בדרך לילד שלישי, הם ישמחו להיפגש בפרקים הבאים. שני עצובה ממש, היא עושה מבט, כאילו. לא, אני בהכחשה, אני בהכחשה. זה גם חלק מזה. לא, לא, אתה בואי. נשאר בתל אביב בקומה שלישית בלי מעלית, ואני אמשיך לחפש דירה לנצח. בסדר.